טרומפלדור ודדים וקונצ'רטו לחליל וחצי תריסה אלופים במיל כולם! אני רוצה בדיוק בקטע הזה שאתם מצטופפים סביב נינט לצורך העניין אני אהיה נינט וואו, אז תן לנו עוד אחד אלוהינו, אלוהינו, אלוהינו שבשמיים ובארץ סטגד אגדם טם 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 סטגד אגדם טוב, נראה לי שיש לנו את זה חופשי מה אתה אומר, מאסטרו? יש לכם את זה? לי עוד אין את זה שוקי, נו באמת, זה רק עולות רקע למי אכפת מזה עכשיו בכלל, מה? וולקאם מרגול, שלום לך מרגלית מה שלום את ג'חנונית? את לא תגידי לי תנוחי מה את אומרת?